הקליפ הוא בשחור לבן, כי נגמר תקציב. ארבעה אנשים מאחוריי, והנה הם שתיים. הם שרים יחד איתי באנגלית. אני יודע קסם, הנה אני נעלם. והנה אני פה. Welcome my dear friends to Israel. אני כבר לא רוצה לנצח, כי נגמר תקציב, נגמר תקציב. ודלת נפתחת, הם באו לקחת אותי. אחד אני לא מספיק, צריך הרבה. עושה עיניים ככה, שאני רואה שאני מגניב. פורס ידיים באוויר, כי אני חתיך, אני חתיך. הם בחרו אותי לאירוויזיון, כי אני חתיך, אני חתיך. כולם נעלמים, נשאר לבד. עומד פה טרמינטור, מצלמה מאחורה לאט. כאן שלימדים כמו דונלד טראמפ. זהו, נמאס לי לעמוד בחושך. אני אעמוד באור, אעמוד באור. כולם באו לראות אותי. Welcome my dear friend, my dear friend. חסר לי רק כנפיים, ואני יהיה מלאך, יהיה מלאך. ולא אכפת לי על תקציב. אכפת לי על תקציב, לא אכפת לי על תקציב, אני נצח.